המאבק החברתי שהוציא הקיץ המונים לרחובות ממשיך בצורות אחרות גם בחורף. אחד הגופים שקמו בעקבות המחאה הוא המשמר החברתי. קבוצת פעילים שמגיעה לכנסת כדי להפגין נוכחות בוועדות המליאה ולדווח על מידת המעורבות של חברי הכנסת בעשייה הפרלמנטרית. צהריים טובים לכולם, אנחנו פותחים את ישיבת הוועדה לעובדים זרים בכנסת. לא הייתי פה בלי המחאה, לא הייתי מתעניין בלי המחאה. ואומנם אני הגעתי לפה בנושא של דיור, אבל אני מתפשט על כל ועדה שאני רואה שיש בה משהו שמעניין, וזה דברים שהם רובה מעניינים וחשובים. אני עוקבת אחרי ועדת עובדים זרים, מהרגע שהתחיל מושב החורף של הכנסת, וכל יום שני יש ישיבה. אני מקשיבה לדברים, רושמת את הדברים שנראים לי חשובים, ואז אחר כך אני מוציאה דוח על העניין הזה. לדוחות של פעילי המשמר, תפקיד חשוב עבור אזרחים המעוניינים לעקוב אחר העשייה היומיומית של נבחרי הציבור. מה ההבדל בינך לבין עבודה שעיתונאים עושים פה, ולמה צריך אותך בעצם? עיתונאים מחפשים כותרות, עיתונאים הולכים לפי שיקולים קרים של עורך, הם יותר, הם עושים את העבודה שלהם, לא ספק, אבל הם לא יכולים להיות בכל ועדה, ויש פה המון ועדות מאוד חשובות שאין בהם עיתונאים. כמו לדוגמה, לפני שעתיים הייתה פה ועדה לזנות בנוער, לא היה שם עיתונאי לדעתי, וגם אם כן, זה לא יתפוס כותרת, זה לא משהו שהוא חדש או ייחודי, זה משהו כבד. אני מודיע לך בהכנה, אחרי 6 שנים בכנסת, הנבחרים שיושבים פה בהחלט נדרשים לבקרה ציבורית. העובדה שאנחנו נמצאים תחת מעקב ובקרה, לא רק של תקשורת, אלא של הציבור הבוחרים שמחר צריך להחליט אם חבר כנסת ראוי להמשיך בתפקידו, אם מפלגה בעמדותיה ראויה להיות מיוצגת פה, הבקרה הזאת הכרחית. באוהל המשמר החברתי שמחוץ לכנסת מקיימים הפעילים מפגשים עם העוברים ושבים וחושפים אותם למה שקורה בתוך בית המחוקקים. אני וכל בן אדם שפתח אוהל. בדומה למחאה אותה הובילה דפני ליף, גם כאן מתעקשים שלא מדובר בהתארגנות סקטוריאלית, אלא בפעילים מקשת פוליטית רחבה. שמאלנים? ממש לא. זה הדבר הכי מקסים שיש במשמר החברתי, זה כולם. אין שום מגבלה למשתתפים, למרות שיש לי כיפה לא מגבילים אותי, להפך, מאפשרים לי ללכת לכל ועדה שאני רוצה. אני לא רואה פה שיש חשיבות לדעה פוליטית. לאחר חודש של פעילות בכנסת, המשמר החברתי מונה רק כמה עשרות אנשים. רבים מהקלסרים הצהובים שנועדו עבור פעילי המשמר נותרים ללא שימוש. בקיץ זאת הייתה מחאה. עכשיו יש את עשייה. זה לא שהמחאה היא לא הייתה עשייה, אבל המחאה היא הייתה סוג של אמירה על המצב. עכשיו זה הצד שאנחנו עושים צעד אחד קדימה ולוקחים את הפעילות לידיים שלנו. זאת אומרת, מגיעים לכנסת כדי לראות איך הדברים נחתכים, כי כאן נחתכים הדברים. כדי להשיג לפחות חלק מהדרישות שעלו בקיץ, חשוב להמשיך את המעורבות האזרחית גם בחורף. מי שמרגישים שהשלטון אינו ממלא את תפקידו כראוי, מוזמנים להגיע לכנסת, ולו רק ליום אחד, כדי לפקח על פעילות הח"כים ולהזכיר להם שתפקידם הוא לשרת את הציבור.